למי שלא מבין קוריאנית, השיר שהם שרו מקודם זה שיר אהבה, פשוט שיר אהבה לעם ישראל. הם באו במיוחד כדי לברך ולהראות את האהבה שלהם, אז למה יותר יפה מאשר לסיים עם התקווה. אז תודה לכם, thank you very much. ויש פה גם כנרית מקצועית שרוצה לנגן לנו, אני חושב משהו. אתה חושב טוב.